Do you believe that we are all equal? In nature there is... I actually do believe that we are all equal. You know, in the nature it's like the dogs, like the horses. There is dog as is the shepherd. There is dog for hunting. There is dog for luxury. There is no in nature two things equal. There is no. אולי זה נשמע הזוי להשוות בין גזעים של כלבים ובין בני אדם, אבל זה מה שגזענות עושה. בסוף זה מחלחל מהאידיאולוגים כמו פלבריוס אל השטח, אל הפעילים, המפגינים, השונאים עצמם. אלה הפגנות של בני האלמוות, קבוצה נאו-נאצית שמתארגנת ברשתות חברתיות ויוצאת להפגנות פתע ברחובות הערים, כולם עטויי מסכות. אפשר רק לדמיין כיצד מרגיש יהודי או בן מיעוט אחר כאשר לפתע ברחוב הוא רואה את זה.